כאן בסרטון חדש של הערוץ החדש. אני היום לא הולך לעשות משהו, אני הולך להסביר לכם על מה יהיה התוכן שלנו. זה יהיה בערך משחקים האלה. אם אתם רוצים אני אתחיל או משהו אחר, אז תרשמו לי בתגובות. בואו נעשה כאן משחק קטן בקלש רויאל. יאללה, מיך. זה המשתמש השני שלי, במשתמש הראשון אני ארנה 10, כאן אני ארנה 6. לא כזה שחק כאן כל כך. בלתי מקרם. נעשה את המשחק. לבל 6. עם גוויץ'. נחכה לראות מה הוא יעשה. אוקיי, נתחיל כאן. סקרמי. אוקיי. לא מגסים כלום על המוסקטר. מקווה שנופל במשהו. נשים כאן אקסבו בנט אספי אלוג. אני לא כל כך טוב, זה בטאבלט. בטלפון ארנה 10. סקלטון. עם זאפ. מבזבז את הסקרמי. עניינות. הייתי עושה וויזארד. או למה אבל עושה את הפגון? לא משנה. טוב, עושה לי ולקרי פקס. לא באמת, לא. לא משנה, תעלי מזה. הוא לידי הרבה דמג', גם אני לא, הוא יותר. לא. אני לא, אבל ממש קצר. אני קודם עליתי את הפוש. אוקיי. רציתי לשים את זה. לא משנה. אני נשים לא גם כלום. אוי לא. עוד פעם יש לי וויץ'. זה טוב עכשיו וויץ'. סקלטון. לא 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 לא. שיט. אוקיי. אוי לא. נו. יש. הצלחתי פה את המשחק הזה. שמביאים גולים. לפני שאני מסיים את הסרטון אני רוצה רק... אוקיי. לפני שאני מסיים את הסרטון אני רוצה רק להגיד לכם, תראו, כלום טוב. אנחנו בסך הכל רק 12. ותראו נספח לשישי, אנחנו תראו ל3,000, אנחנו יכולים להיות ממש טובים. תראו 3,426, תראו איזה טובים כאן, 3,017, עד מקום שלי זה כבר ארנה 10. אז בבקשה כאילו תיכנסו לכלום הזה, באמת כלום טוב מאוד. טוב אז תעשו לייק וסאב ויאללה ביי.